אבל זריז, כן? שתי דקות אני קונה לה, ממש יש לי ראש לקניות עכשיו. ערב חג, איזה טרחה. לכי תמצאי מתנה לאמא של בעלך. כל חג אני מסתבכת, אני אומרת, מה אני אקנה לה? אני אקנה לה משהו לנוי? זה שבור. או כאילו משהו יותר שימושי? או כאילו משהו אישי? או בושם כזה? בבקבוק מטריף? עם ריח עדין ואינטליגנטי כזה שמשדר? אני עסקית ומטופחת, אבל גם אני חיה שאין דברים כאלה? כמה זה עולה בבקשה? חג אביב שמח לך ולבני ביתך להיזהר עם המצות. מה זה? מה קנית לה? למי? מתנות לחג קונים במקום אחד. המשביר לצרכן, לתת יותר. לתת באמת. אוקיי.